נתקעת בקיר? ונעצרת בו? אני כל הזמן עושה פדיחות בצילומים. אני כל הזמן נופלת, נתקעת בקיר. כואב לי רשתך, וואי. אין לי זמן לשטויות שלכם, תעופו מכאן. קחו את הרגליים שלכם וצאו מהמשרד שלי. היי, היי, מה את? את בסדר? מה את עושה? קחי את הדברים שלך ותעופו מכאן. אני אשא אותה, אני אשא אותה. לא מצחיק אותי בכלל. אז אני כל הזמן נופלת, מחליקה, נתקעת בדברים. נון, מה? חיפשתי אותך. נשמח שנועה תיכנס. קיבלתי מקום. אני מצטערת. צוחקת לי בפנים. אני? עם ריף, בכלל, בגלל שאנחנו חברות כאלה טובות, אז אנחנו לא מצליחות להיות רציניות ולצלם סצנות. אפשר להיכנס בהליך הדיון. כזאת אני קומית, יאללה.